לא יודע כמה אתם הרגשתם, אבל באותה שעה, אותם השעות שאתם הייתם בפנים ופניתם את, את החיילים, האחים שלכם, שלנו, לב עם ישראל כולו, בכל מקום שהוא, היה איתכם. לא ידענו מה קורה. קטעי שמועות רצו ממקום למקום, והגיעו גם אליי, כמו כולם, הבנו שקרה משהו. לא היה, לא הייתה אימא. לא, גם אימא שהבן שלה לא נמצא פה, לא הייתה אימא בישראל שלא, הלב שלה היה איתכם. לא היה עין יבשה. פגשתי אתמול קבוצה של יהודים שהגיעו מארצות הברית, הגיעו לצפת, לעזור לחיילים, משהו קטן, מה שהם יכולים. וראיתי שזה אין שום הבדל. הם שם אמנם, אבל הלב שלהם פה, איתכם. אז אני אחד עומד לפניכם, אבל שתדעו שכולם, כולם איתכם לגמרי. זה גם כואבים, גם בוכים, גם מעריכים. האמת היא, הרבה יותר ממעריכים זה מעריצים. ואני חושב שהסיפור הזה שאנחנו מדברים עליו, אנחנו עכשיו נמצאים בתוכו, אין לנו מספיק את הפרספקטיבה לראות את הגודל שלו, אבל זה סיפור שעוד ילמדו אותו, וידברו עליו, על המלחמה הזאת. זה סיפור, זה סיפור, הוא חלק מאוד מרכזי בתקומה של עם ישראל. אני נולדתי בחנוכה, אז מטבע הדברים חנוכה יותר קרוב לליבי. וגדלתי. אז בהתחלה שאתה לומד על חנוכה, מה אתה שומע? אתה שומע על יהודה המכבי, ניצח וכו'. לאט לאט אתה מבין את גודל האירוע. לימים הבנתי שזה אירוע עולמי. כי בימי מתתיהו, העולם כולו היה אלילי עם כל הרעות החולות שנספחות לזה. כל העולם, כל הגלובוס. ובישראל גם כן, היו חלקים נרחבים שנטו אחרי ההלניזם. ובא בן אדם אחד, ומשפחה שלאט לאט צוברת עוד ועוד, ומרימה דגל. דגל של אור, של אנושיות, של... צריך לומר, דבר שלא תמיד מזכירים, אחת הגזרות הנוראיות של היוונים באותה תקופה הייתה, גזרה שקשה להכיל אותה, אבל הגמרא אומרת שעליה קם המרד. קשורה קצת לימינו. חוק שנקרא זכות האדון, זכות הלילה הראשון, שכל מושל יווני יש לו זכאות לכל קלה שמתחתנת, שתאנס על ידו בלילה הראשון של החתונה שלה. זו גזרה מטורפת, אבל היא הייתה לא רק פה, היא הייתה בכל ה... בכל האימפריה היוונית, המשיכה שנים אחר כך, עשרות, אפילו מאות שנים אחר כך, גזרה הזויה. אבל אז זה היה נורמה, ומול הנורמה הזאת נלחמנו. וניצחנו. לימים למדתי שהניצחון היה כואב מאוד. זה לא היה ניצחון אחד, בקרב אחד, היו קרבות, היו קרבות שבהם ניצחנו ב... בהליכה, אם אפשר לומר ככה, והיו קרבות שנלחמנו ויצאנו עם הרבה, עם הרבה, עם הרבה הרוגים. אבל בסוף, הקרב הזה שלהם שינה את פני ההיסטוריה. ואני חושב שהקרב הזה שלכם הוא לא פחות. אין לנו את המרחק ואת הפרספקטיבה להבין, אבל הקרב הזה, המלחמה הזאת, היא מלחמה שמהדהדת מסוף העולם ועד סופו. מי שיש קרוב יותר, קרוב פחות, היא עושה שינוי ערכים
באקדמיה, באוניברסיטאות המובילות בעולם, כי שינוי ערכים באירופה היא בסוף המלחמה הזאת הפיזית היא מלחמה ערכית, לא בסוף, בהתחלה. וההכרעה שלה היא בסוף ערכית. הערכים שלכם, האחדות, המסירות שלכם, של אנשים שלכם, זה הערכים. עומדים מול הערכים של ה... של האלה מעזה. שמה זה הערכים שלהם? מה זה הערכים שלהם? אכזריות? אונס? מה הערכים שלהם? לערוף ראשים? לשרוף תינוקות? זה הערכים. זה אור מול חושך. אור מול חושך. אני רק, אני מוציא קצת את האירוע של, שלנו מהיום הזה, להבין את המלחמה כולה, שהיא חלק מרצף המלחמות של עם ישראל, להביא לעולם אור ולא חושך. אני אומר בעיקר, דו לכם, אנחנו מאוד מעריכים, מאוד מכבדים, הלב שלנו איתכם עד הסוף. עד הסוף, אנחנו ליבנו איתכם לגמרי, ואנחנו רוצים לחזק ולומר לכם, דעו לכם, עם ישראל, לא רק בארץ ישראל, איתכם. אוהב, מכבד, מעריך, מעריץ, כל מילה תקטן מלתאר את התחושות שלנו. מחזק אתכם, איתכם, איתכם, איתכם. מברכים אתכם, שהשם ייתן לכם כוח, ייתן לכם עוצמה, ייתן לכם גבורה, שהשם יהיה איתכם, שעם ישראל יהיה איתכם, שעם ישראל לדורותיו יהיה איתכם. חזקו ואימצו מאוד, השם ישמור אתכם. יש מישהו שרוצה אולי לשאול שאלה את הרב? אפשר שהרב יעשה ברכה לכולם? רוצים ברכה? כן, בטח. מה? עם הרב אריאל, אמרנו שהגומל בסוף המלחמה. הרב, אם יש עדיפות לומר ברכת הגומל, שבת, מה שהרב יגיד? אפשר לומר הגומל בכל אירוע. כל אירוע שהיית ויצאת, אתה יכול לומר הגומל. אם אתה יוצא מעזה, אתה מגיע לפה, אתה יכול. בדרך כשאתה מגיע הביתה, גומל. אתם רוצים לומר הגומל עכשיו? עכשיו? יאללה. מי עומד? אחד.